303. עוד אחד מהמרכיבים זה, של זה, ה... זה המכשיר, זה האסיד. זה הלב של הטראנס של האסיד. זה הגיע מוזיקת אסיד האוס. הטי ביטריוטרי. מה הוא יודע לעשות? את כל הסאונד שאתה אוהב, אתה כל האלה עם הפילטר. זה זה. זה הסאונד שלו. עכשיו שפותחים לו פילטר, אז הוא נשמע כזה. עכשיו אפשר לעשות את זה כל מיני וריאציות, זה יכול להיות גם בס מאוד מעניין. כל פעם שהאפיון שלו בא לידי ביטוי יותר טוב כשמשחקים עם הפילטר שלו, הפריקוונסי. בוא תראה איך הוא צורח עכשיו. כשזה בא בתוך מסה של מוזיקה, זה נותן לו צבע ופותח את הטרק. אבל הכי יפה זה העניין של המשחקי פילטר. ואז אתה מוסיף אייטים. אווירה. כן, עכשיו סנר. אחרי שיצרנו אותו כמובן. כמובן צריך לתכנת אותו וזהו, עדיין לא מושלם שם. ואתה יכול לשים כל מיני אפקטים כאלה גם. על הביט, רגע. ניין. ואז זה אפקט מעניין. ושייתן יותר אווירה כזו. לאט לאט בונז. אנחנו עכשיו בונים סרט. סרט, עוד לא ערכנו אותו, אבל זה חומר גלם הזה הולך להיות בעריכה כמו שאתה ממש עורך סרט. התחלה, אמצע, סוף, עם נרטיב שקיים בטרק, שחייב להיות נרטיב פה. סיפור, ממש עלילה, סיפור, וזה תהליך.